לבדוק אותו? בחיים לא. לא יכול. אין פה מצ'אפ, לא וייס ולא אקס. וייס ותוקוטו עכשיו. תוקוטו מזיז אנשים מהדרך, ויכול מאוד להיות שהוא יצטרך לקבל איזושהי שריקה. בינתיים מצית ראשונה למגרש, נזרקת מאחד היציעים. קודם כל ברמת האחד על אחד, וואי לא יכול לשמור על תוקוטו, נקודה. בוא נראה מה קרה בסיום המהלך. אוקיי, אז ריימן יצר ריימן את התחיל. העניין, הוא יודע שצריך קצת לעצבן, ותוקוטו קיבל טכנית. אז קודם כל זה היה בית מוב של ריימן, ידע שתוקוטו עכשיו הוא על הקצה, והעביר אותו מעבר לקצה. טוב. דומני שגם ריימן צריך לקבל טכנית. עד כאן הכל טוב ויפה. עכשיו תסתכלו על ריימן, הופ, קטנה אחת, קטנה בחזרה. לא, זה לא משהו, אתה מצלמה למטה. אתם אומרים שהוא עושה תנועה מגונה לקהל גם. לא, אתה חושב שאתה יודע ימין, שתי עבירות טכניות. אוקיי, תוקן, שתי עבירות טכניות. תיקון מצוין של השופטים. הסל אגב לא נחשב, השליקה הייתה בתחילת המהלך של ג'י פי טוקוטו.